אנחנו במשנה בראשונה. במשנה מסכת שראית, פרק ד' משנה א'. בראשונה היו אומרים. בראשונה היו אומרים, מלקט אדם עצים ואבנים ועשבים מתוך שילו. יש לך ציון. כן. את הגס גס, ושרבו עוברי העבירה התקינו שיהיה זה את הגס הגס, ושרבו עוברי העבירה התקינו שיהיה זה מלקט מתוך של זה וזה מלקט מתוך של זה שלא בתורה, ואין צריך לומר שיקצץ להם בזונות. ברור, עכשיו נשנמת. הלאה. בראשונה חכמים אמרו שאדם צריך ללקט, שמותר לאדם ללקט עצים ואבנים ועשבים מתוך שלו כדרך שהוא מלקט מתוך של חברו. זאת אומרת, אם אדם הולך ומלקט עצים ואבנים מהשדה של חבר שלו, אז אין חשש שמשהו מלקט את העשבים, תודה, משהו מלקט את העשבים והאבנים מתוך השדה של חבר שלו, זה בגלל שהוא רוצה לחרוש. הוא לא צריך לחרוש בשדה של חבר שלו. אז על כורחך, למה הוא לוקח משם עצים ואבנים? הוא צריך עצים בשביל הסקה, הוא צריך אבנים בשביל בניין. כשבן אדם מלקט מתוך של חברו, אז אין חשש. אז כמו שלאדם מותר ללקט מתוך השדה של חבר שלו, וכשהוא מלקט מהשדה של חבר שלו, אז מותר לו ללקט הכל, אז ככה מותר לאדם ללקט מתוך השדה שלו, אבל רק את האבנים הגסות, רק את האבנים הגדולות. כי את האבנים הגדולות, אז אין חשש של מרית העין, כי זה לבניין. אבל אם הוא ילקט מתוך השדה שלו את האבנים הקטנות, אז כאן פרש מרית העין. אז מתוך של חברו, מותר לו ללקט את האבנים הגדולות, הגדולות והקטנות. לא חששו להרמה פה. או. משרבו עוברי עבירה, זה מה שאתה אומר. מה אתה אומר ציון? יעשה בשביל השני. בדיוק ככה. משרבו עוברי עבירה, הם היו, אבל משרבו עוברי עבירה, מה שכתוב כאן משרבו עוברי עבירה, הכוונה היא שהאנשים היו מלקטים בשדה שלהם, במקום לעשות את מה שאתם אומרים, קנוניה, הוא חכם יותר. הוא מלקט מתוך השדה שלו את הכל, ואתה אומר לו, היי, מה אתה עושה? הוא אומר, איש, התבלבלתי, זה האבן הגדולה. אני בדרך כלל לוקחתי רק את האבנים הגדולות. הוא צדיק גדול, לוקח רק את האבנים הגדולות. אז הוא היה מלקט מהשדה שלו את הכל, גם את האבנים הגדולות וגם את הקטנות, אבל, והיה אומר, אני לוקח רק את האבנים הגדולות. אז משרה בעברי העבירה, התקינו שיהיה זה מלקט מתוך של זה, וזה מלקט מתוך של זה, שלא בטובה. שלא בטובה. זאת אומרת, אני מבקש ממישהו, תבוא תלקט לי את האבנים. לא, אסור לי לבקש. אסור לי לבקש. אם הוא מלקט בשבילי, אם הוא מלקט אבנים בשבילו לצורך עצמו, ואני לא מחזיק לו טובה על זה. אני לא אומר לו, אוי, יש הכוח, אתה מנקה לי פה את השדה. סתם הוא אומר לי, אני צריך אבנים לבניין, אני צריך עצים להסקה. הוא אומר לו, טוב, לך תיכנס. אבל כשהוא גמר, אני לא אומר לו שאני מחזיק לו טובה, בעד טובה על זה, או שהוא ניקה לי יפה, כי אם כן, אז שוב פעם אנחנו נחשש להערמה. שבן אדם יגיד לשני, בוא תלקט בשדה שלי, ככה תעשה לי את השדה נקייה, והוא ירוויח. אז התקינו שיהיה זה מלקט מתוך של זה וזה מלקט מתוך של זה שלא בטובה, ואין צריך לומר שיקצץ להם מזונות. זה פשוט שאסור לאדם לבוא להגיד לפועל, תבוא תנקה לי את השדה ותקבל כמה המזונות שלך ליום, כמה אתה צריך אוכל ליום, 30 שקל, 40 שקל, תודה, תקבל 40 שקל או 50 שקל על כל הניקיון שתעשה לי. זה פשוט שאסור. חורה, זה פשיטה, זה התנא אומר, אין צריך לומר, זה פשוט שאסור. טוב, הלאה, משנה בית. בכבוד, סניר. משנה בית, שדה. שדה שנתקבצה.
תזהר במוצאי שביעית, שנתעייבה, לא שנתעייבה, לא תזהר במוצאי שביעית. וזה שנתעייבה, בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירותיה בשביעית, בית הלל אומרים, אוכלים. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה, ובית הלל אומרים, אוכלים בטובה ושלא בטובה. רבי יהודה אומר, חילוף הדברים, זו מכולה בית שמאי ומכולה בית הלל. פעם שנייה כבר. מה? מכולה בית שמאי ומכולה בית הלל. אז אמרנו, כיוון שזה לא נמצא בחומרי בית הלל, אז זה ודאי שבית הלל מכילים. נכון. שדה שנתקבצה, מה זה שדה שנתקבצה? שנתלו הקוצים שלה בשביעית. נתלו הקוצים? הוציא את הקוצים שלה. הוא בעצמו? בעל הבית, בכבודו ובעצמו, הוציא את הקוצים שלה בשביעית, בשנת השמיטה. איך? כמו ארץ ישראל, שנתקבצה. מה? כן, אבל אחרי שעם ישראל גלו מאדמתם, אז היא נתקבצה. כמו שהקדוש ברוך הוא קיפל את ארץ ישראל, יעקב אבינו. להתרחב עד שערי דמשק. לא, אבל לקבוע לבת 70 בבתים עד 3 פרסאות, נכון? לא זכרו לי עכשיו. כמה זה פרסא? 4 קילומטר. לא הייתי בירושלים במגדל בין 30 קומות. איפה? במינהל? סיורי לי, מה זה שם? קרד. אתה לקחת את האחוזים שלו, נכון? לא, זה מה שאמרתי, זה כבר שחקות, אה? שחקות, אה? שחקות, אה? כן. זה לא שחקות, אלא מה שאתה רוצה, אלא שחקות, אלא מה שאתה רוצה, אלא שחקות, אלא שחקות. טוב. השדה שנתקבצה, השדה שבעל השדה הוציא את הקוצים שלה בשנת השמיטה, אסור להוציא את הקוצים בשנת השמיטה, אסור ל... זה מצורכי החרישה. קודם כל מוציאים את כל הקוצים. אחרי שמוציאים את הקוצים, אז מתחילים לחרוש. הוא הוציא את הקוצים. תזרע במוצאי שביעית. במוצאי שביעית, בשנה השמינית, מותר לזרוע את השדה הזאת. לא כנסו אותו חכמים. למה? כיוון שגם כשהוא הוציא את הקוצים, השדה עדיין לא ראויה לחרישה. הוא צריך לחרוש אותה. זה לא שהוא עשה אותה מוכנה לחרישה ו... לחרישה. קודם כל מוציאים את הקוצים. אחרי שאתה מוציא את הקוצים, אז תתחיל לחרוש. כן. הוא השאיר, זאת אומרת, עוד היה צריך... אז הוא השאיר עוד עבודה, יפה. הוא השאיר עוד עבודה שצריך לעשות בשנה השמינית. אבל אם השדה נתייבה או נדיירה, נתייבה זה שהוא חרש את השדה פעמיים. שתי פעמים חרש את השדה. או שנדיירה. פעם חרש? היו חורשים את השדה פעמיים. כן, אבל היה חורשי פעמיים. בשביל לרכך את הקרקע, לעשות אותה טובה יותר. חורש פעם אחת. אז הוא חרש, אז רבנו עובדיה מביא ש... לא, זה לא חורש פעמיים זה לא... שהמשנה מדברת... פעמיים. מה זה? כן, שואל... אני באתי לך. פעמיים זה לא החרישה אותו, אותו אופן של חרישה. יש כמה קידים שעוברים ועושים... רבנו עובדיה כותב שהמשנה מדברת בשעת הסכנה שהמלכות היו אונסים על המס המוטל על הקרקעות והתירו לחרוש בשביעית כדי ליתן המס הקצוב מתבואתה למלך ואם הוא חרש שתי פעמים כנסו רבנן לחרישה אחת התירו ולא שתי חרישות כאילו לא מגיע למלכות לחרוש פעם מה? כאילו היה חרוש פעם? לא, אבל היה חרוש, שיגדל ויהיה תבועה. נכון, זה שיגדל ויהיה תבועה. כן. מזה לתת כאילו את המסים למלכות. כן. והתירו לו פעם אחת. אז בשביל זה, התירו לחרוש פעם אחת. רגע, הוא חרש, מה שיצא? התירו לחרוש בשביעית פעם אחת. הוא חרש, מה שיצא הוא... על מה מדובר שם? מה מדובר? אני בהתחלה חשבתי שהרי למדנו את המחלוקת של אביי ורבא בגמרא בתחילת מסכת מועד קטן
התורה הרי אמרה, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, וצפיח כצפיח כצריך לא תקצור, ואת עין אבן לזרעך לא תבצור. אז התורה כותבת ארבע מלאכות. אז רבא אומר, רק ארבע המלאכות האלה הם דאורייתא. שאר המלאכות הם דרבנן. אז חרישה זה מדרבנן. אז אמרתי, הנה מצוין. כשאתה קורא את זה ככה, אז אתה שואל, רגע, מה? חכמים יתירו איסור דאורייתא בגלל שהמלך ציווה לעבור על איזה גזרה? המלך אמר שצריכים לתת לו מס על הקרקעות, אז בשביל זה החכמים יתירו איסור דאורייתא? יש לנו... בלי שעשו בית... ביתר לא איסור. מה ביתר? כן, בדרך כלל ירדים שחזו בכל דרך ירשו. אבל אם החכמים לא יכולים לעשות, אז אין לנו לעשות. מה נגיד? יש אנשים נוסעים בשבת, נגיד מהיום מותר לנסוע בשבת, מה נעשה? אנשים נוסעים בשבת. אם אסור, אסור. יש לנו כלל, הגמרא אומרת במסכת יבמות, שחכמים לא יכולים לעקור דבר מהתורה בקום ועשה. רק בשב ואל תעשה. בשב ואל תעשה, כשאתה נמנע ולא עושה, אז חכמים יכולים לעקור. אבל בקום ועשה חכמים לא יכולים לעקור דבר מהתורה. כמו למשל, ביום טוב ראשון של סוכות שחל בשבת, אז אנחנו לא מנענעים בלולב. אבל יש לך מצוות עשה מהתורה, לקחתם לכם ביום הראשון. בשב ואל תעשה. החכמים לא עקרו בקום ועשה. זה לא שהחכמים אמרו לך, לך ותעשה משהו אסור. התורה אמרה, אל תעשה מלאכה ביום השבת, והחכמים אמרו לך, לך ותעשה. זה החכמים לא יכולים לעשות. עכשיו, אותו הדבר כאן. חרישה, אתה יכול להגיד, לעשות דבר בשב ואל תעשה. אם, אני לא יודע, בדיוק איזושהי מצווה, צריך לעשות אותה, החכמים יגידו לך, בשב ואל תעשה, החכמים יכולים לעקור. אבל בקום ועשה, החכמים לא יכולים לעקור. אז אם נגיד שחרישה דאורייתא, איך אפשר ללכת ולעקור דבר מהתורה? בקום ועשה. אז חשבתי, מצוין, לפי רבא, שחרישה כל האיסור שלה זה רק מדרבנן, אז הם אמרו, והם אמרו, במקום סכנה כזאת שהיה מהמלך, אז חכמים לא יעמידו דבריהם. ככה אפשר להגיד. אבל למה התירוץ הזה לא נכון? בגלל שאי אפשר להגיד שזה מסתיים בחרישה. זה לא מסתיים רק בחרישה. הוא צריך גם לזרוע שם, ומה הוא חורש? המלך אמר, צריך לתת לו מס על החרישה. ומה זה יעזור שהוא יחרוש? הוא צריך לחרוש ולזרוע ושתצא תבועה ואז מזה הוא ייתן למלך מס. אז כאן בהכרח שהוא יעבור גם על איסור תורה. אחר כך הוא יזרע ואחר כך הוא יקצור והוא יעבור על הצפיח כצריך לא תקצור ואת עין אבן לזרעך לא תבצור. אז כאן ודאי שהוא עובר על איסורי תורה. אז שוב פעם, אמרת רק שיהיה לדוכתא. תחזור השאלה למקום. איך חכמים התירו לעקור דבר מהתורה בקום ועשה? אז מה שכן, אפשר להגיד פשוט. א' כל, כמו שהגמרא אומרת במסכת גיטין, הגמרא אומרת על המשנה, שנראה את זה בעזרת השם בפרק י' שביעית, בסוף שנת השמיטה, אז השמיטה משמטת. אם אדם לקח הלוואה מחברו ולא יחזיר לו, ועברה שנת השמיטה, אז שנת השמיטה משמטת. אבל הלל ראה שהעשירים נמנעים מלהלוות לעניים. כשהם רואים שמתקרבת שנת השמיטה, אז הם לא לוקחים, לא רוצים לתת. לא, עזוב, מה אני צריך? זה... שנת השמיטה תשמט, מה, הוא לוקח ממני עכשיו 100,000 שקל הלוואה, אחרי שנת השמיטה יגיד לי, שמע, עברה שנת השמיטה. אבל על מה זה? אבל מה קשור להלוואות, הכסף לשמיטה לאדם? לא הבנתי. של הכל נוגע ולא רק. זה חלק מהשוויון החברתי בעם ישראל. כן, נכון. גם אתה. אתה חוזר לאדמות שלך. כאילו... לא, אבל מה הקשר להלוואה? מה? התורה כתבה את זה. מה? התורה בפרשת ראה כתבה את של אחיך בידיך, תשמט ידיך. את של אחיך בידיך, תשמט... מה הקשר שכל שבע שנים צריך לעשות שמיטה? בקרקע. זה יותר הקרקע, קרקע תשבון. נו. בסדר, אבל כאילו למה, מה הקשר של ההלוואות? יש אנשים שצדק חברתי, מה זה מדבר? כן, אבל אם אתה... רצית להם להלוות. נכון. רגע, אבל על מה צריך להלוות? על דבר שהגיע מועד הפירעון שלו והוא לא שילם. זה שינו להם פוזמות.
ומה שעבר אחר כך. מה זה? מה שעבר, זאת אומרת שזמן הפירעון הוא לאחר שנת השמיטה, לא צריך לא, לא משמיט. נו, אז מה הבעיה? למה צריך תקנת פרוטפול? מי שיש לו פירעון. שיתנו, רק שעבר פירעון. מה? תראו, לגימל תשרה, את כל ה... כן, אדם, הוא רוצה לפני כן את הפירעון שלו. שיעשה תנאי. איזה תנאי? שאם יגיע זה ויהיה שיביא, ואם לא, אז בגימל. אז הוא דירג על זה. הוא יגיד לו, שמע, הנה, אני פה ב... יש עצות איך לזה. אבל בפועל, בשטח, אז אנשים היו נמנעים מלהלוות. והתורה אמרה בפרשת ראה, ישמר לך פנייה דבר עם לבבך וליעל, למור קרבה שנת השבע שנת השמיטה, וראה עינך באחיך האביון, וקרא עליך אל השם והיה בך חטא. אתה לא תרצה להלוות לו. אתה תגיד, מה, עוד מעט מתקרבת שנת שמיטה, והוא יסחב אותי עד שהגיע כ"ט אלול, כשמיטה משמטת בסופה. אז הוא יסחב אותי, יגיע הזמן הפירעון כבר מלפני שנה. יגיד לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, עד שזה יגיע כ"ט אלול, והוא יעשה בבית סעודה ומשתה ויום טוב. יגיד, הנה, ברוך השם, אני פטור מלשלם מהתורה. אז בזמננו אדם שלח ספרוסבול, זה שייך בו? אז איך יכול להיות? אז לכן, רגע, אז לכן הלל בא ותיקן פרוסבול. פרוס זה תקנה. בול זה עשיר. בולה. זה העשירים. אז זה תקנה לעשירים. העשירים לא היו נותנים הלוואות. לא היו מלווים לעניים. עוברים על מה שהתורה ישמר לך. כל מקום שכתוב ישמר, זה לאו. ישמר, פן ועל, אם כתוב ישמר או שכתוב פן, אז זה כמו שהתורה כותבת לב, ישמר בנגע הצרעת. כשהתורה אומרת ישמר בנגע הצרעת, מי שיש לו נגע הצרעת, אז אומר, מה הבעיה? ילך לעשות ניתוח פלסטי, יחתוך את הנגע הצרעת. במקום להשתגע עכשיו, מה? ללכת לכהן, ללכת להיות שבע, שבוע ימים או שבועיים מחוץ למחנה, מי שמתקרב, תמת המקרא, צריך אחר כך קורבנות, צריך אחר כך לגלח את כל השיער. מה? עזוב אותי, מה אני צריך לקבל ראש הזה? ילך לרופא, יעשה ניתוח. ישמר לך, ישמר בנגע הצרעת, אסור לחתוך את נגע הצרעת. כן? אז אם כן, היו עוברים על התקנה הזאת. מה בא הלל? הלל ראה ככה, ראה שעוברים על מה שהתורה אמרה ישמר, אמר בוא נעשה פרוסבול. ואז הלל תיקן, שעושים את התקנה הזאת פרוסבול, זה כאילו שאתה מוסר את כל החוב שלך לבדין. זה הרעיון של הפרוסבול. ואז יוצא שאתה לא חייב לי, חייב לבדין. והתורה אמרה, את שלחיך בידיך תשמט ידיך. מה אתה צריך לשמט? מה שנמצא בידיים שלך, אבל זה לא נמצא בידיים שלי, זה נמצא ביד הבדין. זה כאילו שאתה חייב לו, אני אחר כך מסתדר איתם. אז כאן לא חל עליי בכלל התקנה הזאת, החוב הזה של... אז הגמרא שואלת, איך הלל עקר דבר מהתורה? התורה אומרת שצריך לשמט. הלל אומר לו, לא תשמט. עשה איזה שטר, ותכתוב שם כמה דברים, וזהו, לא משמט. הוא לא יעקור, זה הם יעקור, עשירים. מה נעשה? יש דבר כזה שאומרים, על עתהו לרשע וימות. מה נעשה? מי שרוצה לטעות איתו. כן, מה נעשה? אז הגמרא אומרת, בשביעית בזמן הזה, דרבנן. כאן מדובר בשביעית בזמן הזה. בזמן של הלל, כן. שביעית בזמן הזה זה דרבנן, כן. כבר אז זה היה דרבנן. זה איפה זה? זה נמצא במשנה בפרק י'. גם המשנה שלנו פה, אם נגיד ששביעית בזמן הזה היא דרבנן, אז מובן איך חכמים התירו לחרוש בשנה השביעית לצורך מס למלך. כיוון שהחכמים ראו שאנשים זקנים דחוקים לפרנסה שלהם, אין להם ברירה, אז אמרו, טוב, מה לעשות? השמיטה, כל השמיטה בזמן הזה היא דרבנן. שלחו לחרוש, אין מה לעשות. זה אפשרות אחת שאפשר להסביר. אפשרות השנייה, שהמלך, העניים, אם הם לא היו הולכים לחרוש, אז המלך היו עלולים להגיע על ידי פיקוח נפש. היו עלולים להגיע על ידי פיקוח נפש. אז לכן ראו חכמים ככה, אמרו, אין מה לעשות. פיקוח נפש דוחה. בהתחלה הבנו שזה לא פיקוח נפש. אז בסדר, אז הוא צריך לתת קצת כסף למלך. תן כסף, אז מה?
אה? מודברה. לא היה מודברה, זה... פרנס מהתמחוי, פרנס מבית דין. אדם צריך לתת כל ממונו בשביל לא לעבור לב. בשביל לא לעשות לב... כל ממונו? כל ממונו. שלא לעשות לב, אומרים לך, אומרים לבן אדם, או שאנחנו לוקחים לך עכשיו את כל החסכונות שלך, או שאתה מחלל שבת. לא יעבור על הזה. לא זה, לא יעבור על הזה, על הלב. בלב, הוא לא צריך למסור נפש. לא, על לב לא מוסרים נפש, זה לא ביקורה. רק שלוש עבירות חמורות. על זה תמסור נפש. זה לא שווה חיים כאלו, אם צריך לעבור על עבירות האלו חמורות. אבל שאר עבירות, אומרים לו, או שאתה עכשיו, השם ישמור, אוכל בשר טרף, או יריה בראש. בסדר, זה שיוכל. אמנם יש ירושלמי, שמעתי את זה אולי לפני 20 שנה, מהרב עובדיה, עליו השלום, וראיתי את זה אחר כך בהר"ן במסכת עבודה זרה מביא את זה. למה תוספות במסכת עבודה זרה נראה לי מביאים את זה. שם כתוב ש... אולי נראה את זה לפני, עבר יותר מ-10 שנים מאז שראיתי את זה. ירושלמי? לא, לא, גמרא. איזה? עבודה זרה. מקווה שאני אמצא את זה מהר. מה, הדברים שניתן להרגע ביערות? שהם לא משתות הרגע? שדה של עמי מייס. הוא הרגע זה דבר, זה הרגע, שהוא לא מהרגע ביערות, צריך למסור על בשאר מצוות יעבור, בעבודת כחבים יהרג. דבר שצריך למצוא עליו את הנפש, הוא לא משלושת אלה של יהרג ועל יעבור. אתה לא מתחכם. כן, כאן, את הסוף מביאים את זה בקצרה, ממש, במסכת עמוד עזרה בדף כפזיים. ואני חושב שההר"ן מביא את זה אמן. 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 מה זה? בדרך, אני אוהב את זה. קרה, זה לא מולד היה צריך משהו מאיזה גוי. הגוי הכניס אותו לבית. כש...
שהוא היה ככה לבד בבית, אז הגוי סגר את הדלת, בא אליו עכשיו עם איזה בשר של בשר טרף, אמר לו, או שאתה אוכל את זה, או גרזן בראש. אמר לו, קח את הראש שלי, אני לא אוכל את הטרף הזה. הוא היה מוכן למסור את עצמו. אז הנה רואים, שהוא מסר את עצמו על בשר טרף, היה מוכן למסור את עצמו. לא מוסרים על בשר טרף. זה אסור למסור על בשר טרף, או שאם בן אדם הוא כזה קצין את זה למותר? אז תוספות אומרים, שמי שמוחזק בחסיד, תוספות אומרים, בצנעה היה. בצנעה... לא היה. אם הוא גם צמחוני הוא בא. אם הוא צמחוני הוא בא. איזה כפול. סופר. תסות מחלקים כאן, אם זה בצנעה לבין אם זה בפרסיה. אבל בכל אופן, שם אותו גוי אמר לו, אחרי שהוא אמר לו, אני לא אוכל, תעשה מה שאתה רוצה. אז הוא ככה חייך לו, אמר לו, רציתי לבדוק אתכם. אם באמת אתם בצנעה, בחדרי חדרים, אתם גם כן כמו, כמונו, כמו המוסלמים או הנוצרים, שאתם... כן, שאכל... שנתנו לו, כן, גם. דבר בערבית, ואז... כן, אם בצנעה אתם גם כן אוכלים או שאתם עובדים עלינו. אז באמת הוא ראה שהם לא... אז התוספות אומרים, מחמיר על עצמו היה, מחמיר היה. מסתם בצנעה, אבל. כי באמת לא אוכלים, לא מחמירים. ההלכה היא שלא מוסרים עצמו על קידוש השם, לא מוסר עצמו על קידוש השם, רק בשלוש עבירות. אבל איך כן? איך היה מותר? הוא עשה ככה, להחמיר על עצמו היה, אבל לא, לא, באמת לא ככה הלכה. הוא יכול להחמיר? מותר לו להחמיר? זה היה נידון פה בתוספות. שאם רצה להחמיר על עצמו, התוספות אומרים שכן. אז בכל אופן, אז יוצא ככה, אז השדה הזאת היא שנחרשה, אז אסור לו לחרוש משנת השמיטה. אבל כיוון שראו שהעניים מגיעים לפיקוח נפש, כי המלך לוקח אותם ומי שלא משלם למלך אז הוא עלול להרוג אותו, אז הרבים התירו להם לחרוש בשנת השמיטה. לחרוש, לזרוע, כל הדברים האלו, כיוון שמגיעים לידי פיקוח נפש. עכשיו, חכמים כמה פעמים התירו לחרוש? פעם אחת. הוא אמר, כבר התירו, יאללה, אני הולך וחורש כמה פעמים שאני רוצה. חרש פעמיים את השדה, בשנת השמיטה. אז הפעם הראשונה, הוא עשה כמו שהחכמים אמרו, אבל הפעם השנייה מי התיר לו לעשות את זה? אז חכמים כנסו אותו. אסור לו לזרוע את השדה הזאת במוצאי שביעית. הרי אם במוצאי שביעית הוא יבוא לזרוע, אז הוא כבר לא יצטרך לחרוש אותה עוד הפעם, כי יש לו כבר את החרישה של שנה שעברה. הרבים כנסו אותו, לא תזרע במוצאי שביעית. לכמה זמן מבגע? כמה זמן? לא כתוב גם בכדי שיעשו. אז מה אסור לי לזרוע בשדה ולעולם? בשנת השמיטה. בשנה השמינית. כל השנה השמינית. בדרך כלל חורשים לפני זמן הזריעה, כדי שמיד בזמן הזריעה יש לך את השדה עכשיו מוכנה. אז אם הוא חרש לפני שנת השמיטה, כדי שבאלף תשרי מיד היא תהיה מוכנה, יאללה, אנחנו נכנס אותו, אתה לא תרוויח מצד הזה כלום. עד מתי? הוא לא רק שמובך, הוא מפסיד. הרי זה לא שהחכמים התירו פעם אחת לחרוש. בסדר, הוא פה חרש פעמיים. מה זה משנה? אבל השדה הייתה מוכנה לזריעה. לא משנה, ברגע שבי שחרש פעם שנייה. הוא הכין אותה יותר, לזריעה יותר משובחת. הוא חרש כדי שיהיה לו זריעה. יופי, אבל ברגע שבי שחרש פעם שנייה, אתה חושב שגם החרישה הראשונה הייתה בשבילות. תביא רמב"ם זרעים. זרעים.
לא יזרענה במוצאי שבית, ככה כתוב. לא יזרענה במוצאי שבית. עד מתי? לגבי שבת, אז ככה באמת כתוב, בכדי שיעשו. אז זה הגיוני גם עכשיו. נסיים את המשנה. אומר משהו? שדה שנתדיירה. גם שדה שנתדיירה. מה זה נתדיירה? עשו אותה דיר. אבל לא כמו, לא באופן שמותר, יפה מאוד. לא כמו שמותר, באופן שאסור. כן, כן, יפה. בצעתיים. אז שדה שנתדיירה לא תיזרע במוצאי שביעית. גם כן. זה 500, זה 1,000. זה אני יודע ואני לא יודע. כן, זה נשמע יותר. השדה שנתדיירה לא תזרע במוצאי שביעית, גם כן לא תזרע במוצאי שביעית, אסור לזרוע אותה. השדה שנתדיירה, בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירותיה בשביעית. ובית הלל אומרים, אוכלים. שדה שנתדיירה, זאת אומרת שנחרשה פעמיים, אז יש מחלוקת בית שמאי ובית הלל בפירות שגדלו בשנת השמיטה. מותר לך לכתוב שמה, כן. אבל עלו מעליהם, אבל אתה חרשת שם פעמיים. השאלה היא אם מותר לאכול מהפירות שגדלו שם או לא. מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירותיה בשביעית, ובית הלל אומרים, אוכלים. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה. ובית הלל אומרים, אוכלים בטובה ושלא בטובה. מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה. הכוונה היא, מי שיש לו שדה של שנת השדה בשנת השמיטה, ויש לו שם פירות, צומחים לו שם פירות, מותר לי אחר כך ללכת להגיד לו, ישר כוח, תודה רבה באמת, איזה אפרסקים יש לך בשדה, אני מאוד מודה לך שנתת לי רשות. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה. למה? זה לא שלו. תגיד ברוך אתה השם, בורא פרי העץ בכוונה, זה שלו, זה של הקדוש ברוך הוא. נפקעת דמלכה. יש לי שדה של הפרסקים. בא אדם בשמיטה אחת. אולי אני לא צריך תודה רבה, פשוט דבר אמרת. מה, זה לא שופה. לדעת בית שמאי, אין אוכלים פירות שביעית בטובה. מה זה? או לפני כן אומר, בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות אבא שביעית. בכלל כאילו. הוא בעצמו, לא אחרים. איפה? בית שמאי אומרים. בשדה שנתדיירה. אז מה זה שם? עכשיו זה משהו חדש, עוד מחלוקת, בית שמאי ובית הלל. סתם שדה שצומחים שם פירות בשנת השמיטה. בית שמאי אומרים, אין אוכלים פירות שביעית בטובה. אבל בית הלל אומרים, אוכלים בטובה ושלא בטובה. אין בעיה, מותר לך. אז רגע, מה זה שדה שנתדיירה? שנחרשה פעמיים. בשדה שנתדיירה שעשה אותו דיר. כן. מה זה בטובה? מישהו נתן לי עכשיו שתי קילו... נקרא בטובה. בטובה זה כוונה היא להחזיק לו טובה על זה. לא צריך להגיד לו תודה.
לדעת בית שמאי, לדעת בית הלל, תגיד לו. תלוי אם זה תלמידי שמאי או תלמידי הלל. תלמידי שמאי, אל תגיד לו. תגיד לו, לך לשמאי, תגיד לו תודה. אבל אם זה הלל... ואת רבי יהודה ואחר את הכל. רבי יהודה אומר חילוף הדברים, זו מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. תחקור אותו קצת, תראה מה הוא סובב. אני לא הבנתי אבל את המשנה. מה לא הבנת? את המשנה. שדה שנתקבצה, זרה במקום. יש הקלטה. הוא רוצה שיאבד צפיות שלו. כתב אחורה מתי יש לי, עם כותפת. לא, לא, לא. אתה כתוב עד מתי? אולי בדרך אמונה של רבי חיים קניבסקי הוא כותב. יש אמונה ביטחון כרחזון, אז אתה רוצה? תתחזק. פרשת השבוע יש פרשת הקטורת. כתוב בפרשת הקטורת, כתוב בזוהר שרבעך פעם הגיע לאיזה מקום וראו שם באו אליו, יצאו לקראתו אנשי המקום, אמרו לו, כבוד הרב, יש פה מגפה, יש פה מלאך המשחית מסתובב פה. כל כמה זמן מוציאים פה גופות של אנשים, השם ישמור, עוד. אז הוא אמר להם שיביאו לו פתאום, יביאו פתאום הקטורת. רצה לארגן כמה אנשים שיגידו את פתאום הקטורת. וראה שהוא לא מספיק, כי בזמן הזה, אז עוד אנשים מתים. אז הוא לקח 40 איש, 10 אנשים שלח לכל כיוון של העיר, לארבעה כיוונים, לכל כיוון שלח 10 אנשים. וציווה אותם להגיד את פתאום הקטורת בכוונה, האם ה... ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש, והולך מה שהפסוקים שנאמרו שם בפרשת קורח, ואז הוא שמע שבת קול יוצאת ואומרת למזיקים, די! אין לכם רשות יותר להזיק באותו מקום. ואז נמנעה המגפה. ולאותו מקום, קראו לזה מת המחסיה. יש בגמרא כמה פעמים שמובא מת המחסיה, יש בסוף בבא קמא מת המחסיה. אז כתוב שזה המקום שקוראים לו מת המחסיה. מת זה עיר, מחסיה זה שמצאו מחסה, מצאו כאילו, כן, או שחס הקדוש ברוך הוא עליהם, אבל שמוגנת העיר גם. שהמגפה הייתה שמה ובן איש חי מביא מדרש פליאה. כתוב במדרש, בדרך כלל כשאומרים מדרש פליאה זה סגולה לעורר את הזה. למה? כתוב שבמדרש כתוב שכשאבי עקיבא היה יושב ודורש והיו העם מנמנמים, אז ביקש להעיר אותם. אמר, מפני מה מלכה אסתר על 127 מדינות? בזכות שרה שהייתה, חייתה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים. אז הוא אומר משהו תמוע, אז מה זה, מה אתה אומר פה? אז בן איש חי אומר ככה, כתוב במדרש, ילמדנו רבנו, שאלו התלמידים, ילמדנו רבנו, מניין לקטורת שמבטלת את ההרס של נחש הקדמוני? מניין לקטורת שמבטלת את הכוח של הנחש הקדמוני. אמר להם, תסתכלו מה בין 2 ל-5. וזהו, מובן, אפשר להגיד רבי חנניה והמתשיא. ככה אמר להם, ילמדנו רבנו מניין לקטורת שמבטלת את ההרס של נחש הקדמוני. אמר להם, תסתכלו מה בין 2 ל-5. זה מורה שזה. זהו. איך? תבת שתי נרות. אה, אתם מסתכלים על תבת שתי נרות. מה הקשר לתבת שתי נרות? לא, יש תבת שתי נרות, תמיד, תבת שתי נרות. נכון. בוא, ניתי ספר בניח זה. תסתכל בתוך הסידור. בבוקר. על מה זה קשור לנחש? בבוקר, נראה מה יש בין לבין. סידור שנגד ראיתי כל אלה שחולים. אם יש קודם לתבת, חמש נרות, קטורת לאיברים, אברים למנהר, נחל האמיתים. אני הראת שאני נחל. לא, לא. שחל במוקר. יש... נחכה למחר נדע. טוב. זה גמרא ביומא, לפלמד ג' נראה לי. כן. בכל אופן, אז הוא אומר ככה, אז הבן איש חי מפרש ככה. כתוב
כתוב ש... מאיפה לומדים ש-11 סממנים היו שם? מאיפה לומדים ש-11 סממנים? כתוב, בתורה לא כתוב 11 סממנים. קח לך סמים. שתיים. נטף, חלד וחלבנה. חמישה. עוד פעם כתוב סמים. חמש. איזה חמש? כן, וחלבנה. כן. יפה. אז זאת אומרת, כשהתורה אומרת קח לך סמים, מיעוט רבים, שתיים. אחר כך, נטף, חלד וחלבנה, זה שלוש. אחר כך סמים, זה סמים, זה כבר כולל את החמש שאמרנו. אז זה כבר, יש לך ביחד כבר עשר, וחלבנה, והתורה אומרת, וחלבנה. אז הנה, 11 סממנים. מה יש בין הסמים הראשון לסמים השני? נטף, שחלת, חלבנה. ראשי תיבות? נחש. הסמים הראשון, כמה ריבינו ממנו? שתיים. הסמים האחרון, כמה ריבינו ממנו? חמש. אמרו לו, מאיפה לומדים שהקטורת מבטלת את הערס של הנחש? אמר להם, תראו, מה בין השתיים לחמש? מה יש בין הסמים הראשון שהוא מרבה שתיים לבין הסמים האחרון שמרבה חמש? נטף שחלת חלבנה, שזה ראשי תיבות נחש. מכאן שהקטורת מבטלת את הערס של נחש הקדמוני. אז זה טוב עם הנרות, תיבות הנרות. זה לא טוב. לא, שני נרות בבוקר, יש להם בערב. חמישה נרות אחרת כבר, בערב. לא, אבל תביאו את ההטבה... הטבה זה אוקיי, שתיים וחמש. לא, הטבה זה רק ההכנה של ההדלקה להדלקה. הכנה, כן. הדלקה הם מדלקים את שבע ביחד, את השבע ביחד. עושים שתיים וחמש, עושים ביחד שבע. אבל איך זה מבטל את נחש הקדמה? ההטבה. יש ההטבה ויש הדלקה. לא, ההטבה אתה לא מדבר. כן, נו מה זה קשור עכשיו לזה? זה טוב עם השתיים וחמש גם. יש הרבה שתיים וחמש. לא, יחד עם הקטורת. איך? הרי אתה עושה הטבת נרות לפני הקטורת, גם המשה לפני הקטורת גם. לא. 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 שתיים, כי דורות חמישה. בערב. בוקר, בסדר. מה זה בערב? בבוקר מטיבים, לא בערב. בבקר אתם מטיבים. בבוקר מטיבו את הדורות. בבוקר יש להם חמישה בערב. לא. לא. קצת מאוד מולבל. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. כך נאמר, תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ.